טוב, ערב טוב לכולם, שמחה שהצטרפתם. היום אנחנו הולכים לדבר על תחום שלא הרבה נוגעים בו. תחום שעד לפני כמה שנים בכלל לא היו מדברים עליו. אני זוכרת שאני הייתי בהריונות, מעולם לא דיברו על רצפת האגן, בכלל לא ידעתי שיש לי רצפת אגן. והיום לאט לאט זה הולך ונהיה נושא שאנשים מודעים לחשיבות של זה. והיום אנחנו נדבר למעשה למה זה חשוב, ואני אציג בפניכם ממש את כל הדרכים הקיימות לחזק את רצפת האגן. אז בואו נתחיל. כמו תמיד, אני רוצה קודם להציג את עצמי לטובת מי שלא מכיר. אז שמי גרינברג דורית, אני ביולוגית במקצוע. אני ביום יום שלי עוזרת לאנשים למצוא איזה שהם פתרונות שהם לא תרופתיים, בעיקר מהעולם הטכנולוגי, כלומר מכשירים שעוזרים לאנשים לפתור בעיות רפואיות. מאוד מאמינה בבריאות ללא תרופות, מאוד מאמינה בשילוב של תזונה נכונה יחד עם תוספי תזונה, כדי לשמר בריאות טובה, ולכן אני פה בשיתוף פעולה עם הצוות של Juice Plus, לתת לכם מידע מהדברים שאני מכירה, מהעולם שלי, והיום אנחנו הולכים לדבר על רצפת האגן, וגם ברצפת האגן תתפלאו, לתזונה יש מקום. אז בואו נתחיל. קודם כל, מה הם שרירי רצפת האגן? למה אני הרבה פעמים אומרת ששרירי רצפת האגן זה הסוד הכמוס של גופנו? מכיוון שהשרירים האלה, כמה שהם יחסית לא שרירים גדולים, אתם יכולים לראות בתרשים פה את השלד שלנו, ורצפת האגן מתוחה בתחתית הבטן כמו ארסל, והארסל הזה הוא מאוד מאוד חשוב, הוא מחזיק לנו את האיברים הפנימיים. עכשיו שאני אומרת את איברי הבטן הפנימיים, אני מתכוונת לרחם, לשלפוחית שתן, וכל האיברים הפנימיים למעשה, אם רצפת האגן היא רפויה, הם יורדים למטה, והרצון שלנו הוא לחזק את שרירי רצפת האגן, כדי שהם יהיו חזקים ויכולים להחזיק את כל איברי הבטן בצורה טובה. עכשיו, רוב האנשים חושבים שבעיות ברצפת אגן זה רק לנשים, אבל זה לא כך, גם גברים סובלים מרצפת אגן, ואנחנו נדבר על זה. עכשיו, מבחינת אחוזים, כמה גברים, כמה נשים, אז 25% מהנשים מעל גיל 40 כבר סובלות מרצפת אגן רפויה. עכשיו, מה זה אומר 25%? זה אחת מתוך ארבע נשים. אנחנו רואים ארבע נשים, אחת כבר סובלת. עכשיו, בזה אנחנו מדברים על גיל 40. עכשיו, שאנחנו עולים בגיל, כך יותר ויותר נשים סובלות מזה. כשאנחנו מדברים מעל גיל 55, זה 50%, אחת כן ואחת לא. ואנשים מאוד מבוגרים, זה כמעט מגיע לכמעט 100% מהאנשים שסובלים מרצפת אגן שהיא לא מספיק חזקה. עכשיו, ומה קורה אצל הגברים? אצל הגברים, הרבה פעמים
זה מגיע בשלב יותר מאוחר, ולמה? בגלל שאצלנו הלידות, הלידות עושות נזק, כמה שאנחנו משתדלים היום ללמד יולדות איך לשמור על רצפת האגן, עדיין לידה זה דבר טראומטי לאישה, ויש אוכלוסיות שבהן הלידות הן הרבה לידות יחסית לאישה, אז כן, חשוב, חשוב מאוד ללמוד לשמור על רצפת האגן, כי זה למעשה בסופו של דבר איכות החיים שלנו. מבחינת הגברים, יש לנו מ-11% בסביבות 45-50, עד 33% בגיל יותר מבוגר. עכשיו, אז נכון, זה אחוז הרבה יותר נמוך, אבל עדיין גם גברים צריכים לדאוג לרצפת האגן שלהם. עכשיו, רצפת האגן, כמו שאמרתי, זה נושא שלא כל כך נעים לדבר עליו, לא כל כך נוח לדבר עליו, הוא לפעמים מעורר אינוחות, לפעמים לא נעים בפני הרופא לשאול מה צריך לעשות. זו תופעה מוכרת, אבל חשוב שתדעו שזו תופעה שגם משפיעה על האיכות חיים שלנו. אנחנו עוד מעט נדבר איזה סוגי בריחת שתן יש ומה אפשר לעשות. אז זה גם על נושא של איכות חיים, כי אנשים שסובלים מבריחת שתן אין להם איכות חיים. האיכות חיים שלהם ממש ירודה, אם כל הזמן חושבים איפה הולכים לקניון וישר חושבים איפה נמצא השירותים, או הולכים לסרט וישר רוצים לשבת הכי קרוב ליציאה, שאם במקרה אנחנו נצטרך מהר מהר, מהר, מהר לשירותים, אז זה פוגע באיכות החיים. אז אנחנו רוצים לטפל בזה, ושזה לא יקרה. עכשיו, על הדרך יש איזשהו בונוס, ששרירי רצפת אגן חזקים, הם גם אחראים לבריאות המינית שלנו, בין אם זה נשים ובין אם זה גברים. אנחנו לא נדבר פה על הבריאות המינית, אבל זה גם סיבה לפעמים לבעיות במיניות, גם של גברים וגם של נשים. אבל אנחנו פה לדבר על הנושא של איך אנחנו משפרים את איכות חיינו ומטפלים בבריחת השתן. אז אני מניחה שאתם רוצים לדעת מה זה ומה זה מתבטא, ואני רוצה להגיד שיש 4 סוגים שונים של בריחת שתן, אבל סוג אחד הוא מכיל בתוכו את השניים האחרים. אז נתחיל על בריחת שתן במאמץ. מה זה אומר במאמץ? יש הרבה נשים שקופצות, אז בורח. אני מדברת על נשים בגלל שנשים זה הרוב, אבל זה אותו דבר, זה נכון גם לגברים. קופצות, משתעלות, אפצ'י, כשאנחנו מקוררים בכלל, השרירים שלנו רפואיים, והרבה פעמים יש בריחת שתן. אז כל המצבים האלה שיש למעשה סוג של לחץ על השלפוחית, בגלל הפעילויות האלה, אז זה גורם שנפתח הספינקסר הסוגר, ואז יש לנו בריחת שתן. עכשיו, ויש הרבה נשים, שנשים או גברים שסובלים מהשמנת יתר, אז יש לחץ של השומן שוב על האיברים, ואז גם כאן אנחנו מקבלים בריחת שתן במאמץ. אבל אם השרירים הם חזקים, אז גם אם יש השמנת יתר, וגם אם קופצים וכל הדברים האחרים,
עדיין השרירים יהיו מספיק חזקים כדי למנוע את הדליפה. אז זה סוג אחד, והוא מטופל בצורה מסוימת. הסוג השני, למעשה, השם העממי שלו הוא שלפוחית רגיזה, אבל זה מורכב למעשה משני סוגים אחרים, שזה דחיפות, זאת אומרת, אי אפשר להתאפק, נניח מגיעים הביתה, יש מה שנקרא סימפטום המפתח בדלת, מספיקים להכניס את המפתח לדלת, מסובבים ורוצים להיכנס, וטרח, יש פיקשוש. אז זה בחיפות, אחוזים שזה הם יותר נמוכים מאשר רוב האנשים סובלים מבריחת שתן במאמץ. דחיפות, זה כמו שאמרתי, אי אפשר להתאפק, אי אפשר, לא מספיקים להגיע לשירותים בזמן, ויש תופעה של דחיפות, שזה דחיפות מלשון דחוף, זאת אומרת שהמוח שלנו, הרי כל הגוף שלנו נשלט על ידי המוח, אז המוח מקבל מסר שגוי מהשלפוחית, שהשלפוחית מלאה, והיא לא באמת מלאה, ואז רוצים כל הזמן ללכת לשירותים, וזה מאוד מציק. יש אנשים שצריכים להיכנס לשירותים כמה פעמים בשעה, וזה די בסה ולא נוח לאיכות החיים שלנו. אז אם כך, הדחיפות ודחיפות הן תופעות שמטופלות דומה, וביחד כאילו השם העממי של הבעיה היא שלפוחית רגיזה. עכשיו, שלפוחית רגיזה היא יכולה להיות מטופלת בתרופות, אבל יש להם תופעות לוואי, בעיקר יובש חזק בפה ותחושה לא נעימה. ולכן שווה לשמוע על פתרונות אחרים שאפשר לעשות. עכשיו, אם אין בעיה קשה, אז אפשר להסתפק בתרגילים, לא צריך לעשות שום דבר. מה זה אומר? תרגילים שנקראים תרגילי קיגל. אני נתתי פה שני דוגמאות. המטרה של התרגילים האלה זה למעשה ללחוץ בסופו של דבר את הרגליים אחד לשני, על מנת שבסופו של דבר אנחנו נעבוד גם על שרירי רצפת האגן. עכשיו, כדי לדעת, להכיר את שרירי רצפת האגן, אפשר לעשות תרגיל, להתיישב בשירותים, לתת תחילת שתן ולעצור. אותם שרירים שעוזרים לנו לעצור בעת בריחת השתן, אלה השרירים שהם שרירי רצפת האגן. אבל לא מומלץ לעשות את זה בשוטף כתרגול, לעצור את שרירי רצפת האגן בזמן הטלת שתן, זה רק חד פעמי בשביל להבין מה זה השרירים האלה ואיך אנחנו מחזקים אותם. עכשיו, מבחינת איזה תרגילים אפשר לעשות, אז יש תרגילים שנעשים בישיבה, יש בשכיבה, אפשר גם בעמידה, אבל העיקרון הוא אותו דבר, העיקרון הוא להשתמש בירחיים, להדק אותם אחד לכיוון השני, כדי גם על הדרך לחזק את שרירי רצפת האגן. עכשיו, בישיבה עושים את זה, כמו שאתם רואים, תסתכלו בציור, יש 45 מעלות כפיפה קצת קדימה, כדי שהמינוח של שרירי רצפת האגן יהיה נוח לכיווץ נכון ויעיל. וכמובן שאת המשקל הגוף לשים על הידיים ושהבטן תהיה רפויה. לא להחזיק את הבטן, כי אז אנחנו מתרגלים את שרירי הבטן ולא את שרירי רצפת האגן.
עכשיו, בשכיבה, התרגיל הוא שעושים אותו בשכיבה, יד אחת מתחת לראש, יד שנייה על הבטן. עכשיו, למה על הבטן? כדי לבדוק שאנחנו לא באמת מאמצים את שרירי הבטן, כי המטרה שלנו, כמו שאמרנו, את שרירי רצפת האגן. ואז אנחנו שוב מקרבים את הירכיים אחת לשני, ומגלגלים טיפונת את הישבן כלפי מעלה, על מנת לתת חוזק יותר לשרירים. כשאם מישהו ירצה לקבל סרטונים שממש מראים את זה, אני יכולה, אפשר למצוא את זה גם באינטרנט, אפשר להיכנס לאתר הישראלי לרצפת אגן, להוציא שם מידע רב בנושא של רצפת אגן, וגם לראות את התרגילים בצורה יותר יעילה. עכשיו, ניסינו לעשות תרגילים, ומה לעשות? לא מצליחים. עכשיו, למה לא מצליחים? יש נשים שאחרי לידה ממש מאבדות את היכולת לשלוט על השרירים, וכמה שינסו לעשות וללחוץ וללמוד ולא יצליחו, כי השרירים מאוד מאוד חלשים. אז פה אין מה לעשות, חייבים לפעול אחרת. אז יש קבוצה של פיזיותרפיסטיות שנקראות פיזיותרפיסטיות של רצפת האגן, גם אם תרצו להגיע לפיזיותרפיסטיות כאלה, גם את זה יש באתר הישראלי לרצפת אגן, זה נקרא אתר הישראלי לרצפת אגן, ושם יש את כל הפיזיותרפיסטיות שעוסקות בתחום הזה בכל הארץ, והרבה פעמים יש, זה לא רק עניין של חיזוק השרירים, ויש לפעמים בעיות פתולוגיות, אז זה כן נכון ללכת, מי שבאמת כבר סובל, ללכת לבדוק בפיזיותרפיה של רצפת אגן, כדי באמת לבדוק שהכל בסדר, וזה רק עניין של חיזוק. אבל בדרך כלל, ברוב המקרים, זה באמת עניין של חיזוק. עכשיו, במכון, למעשה, גם עושים תרגילים, ומעבר לתרגילים משתמשים בשתי שיטות של שאנחנו עוד מעט נדבר עליהם. אבל קודם כל, מה פופולרי לעשות בקרב נשים? הרבה פעמים נשים מכירות את השיטה הזאת של המשקולות, משקולות סיניות או כדורים סיניים. זה מה שרואים מצד שמאל, מכניסים את זה פנימה לגוף, והמטרה היא לאחוז עם השרירים כדי שזה לא ייפול. עכשיו, זה מלא נשים קונות את זה, בייחוד באתרים בחול, והן לא מודעות לנזק שדברים כאלה יכולים לעשות. עכשיו, למה הנזק? מכיוון שכשמשתמשים בדבר אחד, כאילו במשקל אחד, זה משקולות שהן יחסית כבדות, כדי לאפשר לנו לחזק את השריר ולא להוריד אותו. אבל מה? אם אנחנו משתמשים במשקולות שהן יחסית כבדות, יש מצבים כמו אחרי לידות, כמו שבאמת השרירים מאוד מאוד רפואיים, אז אנחנו יכולים ליצור, במקום לעזור לגוף, ליצור צניחה, צניחת רחם, צניחת שלפוחית, ולכן ממש תימנעו מלהשתמש בדברים האלה. זה פשוט שיטות הכי זולות, אבל, ולכן בגלל זה קונים את זה, אבל זה יכול גם לעשות נזק, אז תימנעו מלקחת דברים מהסגנון הזה. הדבר כן, אם כבר רוצים ללכת על הפתרונות היותר זולים, אז לקחת משקולות,
מה זה משקולות. נתתי פה סתם דוגמה של משקולות, אבל שהן יותר נכונות ויותר בריאות. תסתכלו, יש לנו פה שני טמפונים כאלה מפלסטיק, שבהם מכניסים פנימה את המשקולות. ותשימו לב, אולי פחות, אתם פחות רואים את זה, אבל יש ליד כל משקולת את כמה גרמים. יש 5, 10, 15 ו-20 גרם. עכשיו אנחנו מתחילים שימוש בטמפון שהוא הגדול, כי יותר קל להחזיק את הטמפון הגדול מאשר את הטמפון הקטן, ואז מתחילים עם הטמפון הגדול ב-5 גרם, אחר כך עולים ל-10 גרם, אחר כך ל-15 גרם, 20 גרם, עכשיו, והמטרה היא להחזיק 20 דקות ושזה לא ייפול. ואז אנחנו יודעים שאכן חיזקנו את שרירי רצפת האגן, אבל אנחנו עושים את זה בהדרגה. אנחנו מחזקים בהדרגה כדי למנוע את הנזק שעושה משקולת לרצפת האגן. הדבר, אחרי שאנחנו הגענו למשקל הגבוה ביותר בטמפון הגדול, אנחנו מתחילים עם הטמפון הקטן בלי שום משקולת, וזה על מנת, הטמפון הקטן יותר קשה להחזיק אותו, בגלל שהוא יותר קטן, אז השריר צריך יותר להתאמץ, וגם אז מתחילים 5, 10, 15 ו-20. והמטרה להגיע בסופו של דבר לעשות עם 20 גרם, עם המשקולת הקטנה, עם הטמפון הקטן במשקולת הגדולה. אז זהו, ואז כשמגיעים לזה, אז מצב השרירים הוא כבר מצב טוב. אז זה הדבר הבסיסי, הפשוט, שאפשר להשתמש, רק תשתדלו לא להתפתות לטיפולים האלה של משקולות, שהם בגודל אחיד ובמשקל אחיד, אלא חייב שיהיה אפשרות לעשות בהדרגה את המשקל. עכשיו, כשאנחנו הולכים למכון פיזיותרפיה יהודי לרצפת אגן, עושים לנו שני סוגים שונים של טיפולים. אחד זה נקרא ביופידבק, והשני נקרא גירוי חשמלי. בתמונות פה שמתי לכם מכשירים ביתיים, אבל המטרה היא בביופידבק זה לקבל פידבק על מה שאנחנו עושים. אבל שוב, כאן יש אלקטרודות שהן פנימיות. המכשיר הימני עובד על לחץ אוויר. כשאנחנו מקבצים את שריר רצפת האגן, האלקטרודה מתכווצת ונותנת פולס לאפליקציה או לא לאפליקציה, למכשיר גדול, שמראה לנו בצורה גרפית או בצורה משחק או משהו כזה, מה הטונוס של השרירים שלנו. אנחנו מתחילים קודם כל בלבדוק את הבסיס, כמה השריר חזק, מבקשים לעשות 5 שניות, קיבוץ הכי גדול, הכי חזק שאנחנו יכולים, כדי לקבוע את הבייסליין, ואז אפשר לתת לנו כל מיני הנחיות בצורה גרפית, בצורת משחק, על מנת לעשות קיבוץ והרפייה, וקיבוץ והרפייה, והקיבוץ והרפייה האלה לאט לאט מחזקים את השריר, כי זה מה שאנחנו עושים גם בהתעמלות בכל שריר שהוא. תחשבו על שרירי בטן, אנחנו גם כשאנחנו עושים תרגילי בטן, אנחנו מקבצים את שרירי הבטן, מרפים, מקבצים ומרפים, ובכך אנחנו מחזקים את השריר, מחזקים את הטונוס שלו, והוא יכול גם לפעול בצורה יותר טובה. וגם על הדרך, לא בשרירים הפנימיים, אבל בשרירים חיצוניים, כמו שרי ידיים, רגליים, אז אנחנו גם מגדילים את טווח התנועה של השריר. אז זו שיטה ראשונה,
שעושים, זה נעשה באופן כללי, במרפאות, במכוני פיזיותרפיה, יהודית לרצפת אגן, ואפשר לעזר גם בדברים ביתיים כדי לעשות. עכשיו, לפעמים, השריר, כמו שאמרתי קודם, הוא כל כך, כל כך חלש, אז אפילו שהפיזיותרפיסטית תגיד, בואו תקפצו את השריר ותרפו, ואי אפשר, השריר לא מגיב לפקודה מהמוח. אז אין לנו ברירה, שמה הפיזיותרפיסטית בדרך כלל מתחילה עם גירוי חשמלי. עכשיו, מה זה גירוי חשמלי? זה אלקטרודה פנימית שזורקת זרמים חשמליים לשריר, ושריר שנותנים לו זרם חשמלי הוא מתכווץ, כמובן שזה צריך להיות בתדר ובאורך גל ספציפי, כן? אבל נותנים לו, הוא מתכווץ, וכשמפסיקים את זה יש הרפיה, התכווצות והרפיה, אבל זה לא תלוי בבן אדם עצמו, המכשיר עושה את זה לבד, המכשיר נותן את הגירוי, ואז השריר מתכווץ ונרפא, מתכווץ ונרפא, מתכווץ ונרפא, ואז לאט לאט הוא מתחזק, ואז לאט לאט המטופל יכול להתחיל לבד, כי הוא כבר חזק, אז הוא מתחיל לבד כבר לשלוט על השרירים. אבל זה לא תמיד עוזר באופן מלא. אם אתם לא משלבים את הלימוד של המוח, את הפקודה להתכווץ. זאת אומרת שבזמן שהמכשיר עושה את הגירוי החשמלי ומכווץ ומרפא, אז אנחנו צריכים שהמוח שלנו, באותו רגע כשהמכשיר מכווץ לנו את השריר, אז המוח שלנו צריך להגיד, אני מכווץ. ואחר כך כשהוא מרפא, אז המוח צריך להגיד, אני מרפא עכשיו. ואז לאט לאט נהיה קשר בין המוח לשריר. וככה המוח לומד איך לכווץ מחדש את השריר. וזה מאוד מאוד חשוב להצלחת הטיפול. כי אם רק סומכים על זה שאנחנו עושים, שהמכשיר עושה לבד את הקיבוצים, אז נכון, זה מחזק את השריר, אבל הידע איך לשלוט במוח על נניח אנחנו כרגע אין לידינו שירותים ואנחנו צריכים להתאפק, אז אנחנו צריכים לדעת לקווץ ושלא יהיה לנו פאנצ'ר, אז חשוב לאמן את המוח לדעת איך לגרום לשריר להתאפק ולא שיברח לנו. אז זה הדרך לטפל במה שנקרא סטרס, סטרס אינקונטיננס, זה חיזוק שרירים לצורך טיפול במאמץ. אבל אמרנו שיש לנו גם שלפוחית רגיזה, וזה טיפול אחר לגמרי. בשלפוחית רגיזה, נושא של ביופידבק הוא לא, הוא פחות אפקטיבי, כי זה קורה בגלל שיש מסר שגוי בין השלפוחית למוח. ואז אנחנו צריכים לגרום למשהו לשבש את המסר הזה. אנחנו צריכים להשתמש, והטיפול הוא גם בגירוי חשמלי, אבל בתוכנית אחרת, בתוכנית שאנחנו נותנים זרם מאוד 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 חלש, שמערער ומשבש את המסר השגוי בין השלפוחית למוח. והיתרון בזה שחוסכים את העניין התרופתי, ואז גם את התופעות לוואי, וגם את זה שפגיעה בכבד. אז זאת דרך גם למי שיש שלפוחית רגיזה, ויש הרבה נשים, בעיקר נשים, שיש להם שלפוחית רגיזה,
וכן חשוב לי שתדעו שקיימות, קיימים אמצעים לעזור בתחום הזה גם. עכשיו, מה עם הגברים? הגברים, היום יש לנו כלים שהם אפשר בישיבה. יש קרית כזאת שהיא רגישה למגע, ואפילו עם אפליקציה אפשר, שאפליקציה נותנת הכוונה מתי לכווץ ומתי להרפות, ואפשר לתרגל בצורה כזאת גם את שריר רצפת האגן של גברים, כי פה הכניסה, כאילו אין כניסה לאלקטרודה וגינלית, ואפשר לטפל רק באמצעות אלקטרודה אנלית, והרבה גברים פחות אוהבים את זה. אז היום יש כבר אפשרות על ידי קרית חכמה כזאת, כדי לעזור לטפל ברצפת אגן של גברים. עכשיו, נשים שלא אוהבות להכניס אלקטרודה וגינלית, יכולות להשתמש גם במכשיר הזה, אבל ייקח להם יותר זמן להגיע לתוצאות מאשר במכשיר שמכניסים אלקטרודה וגינלית. היום גם התחיל להיות פופולרי מרפאות ספציפיות לרצפת האגן, שהן באמצעות כיסא אלקטרומגנטי, שאתם צריכים לבוא, ובדרך כלל זה סדרה של 12-15 טיפולים, ואם זה לא מספיק אז עושים אחר כך סבב נוסף. הבעיה שזה גם יקר יחסית, אבל יושבים, ושוב גם פה יש גלים אלקטרומגנטיים שגורמים לקיבוץ והרפייה של השרירים, ולאט לאט השרירים מתחזקים. אז זה מבחינת מה שיש לשוק להציע, ואני רוצה לדבר גם על הדברים האחרים. מה זאת אומרת? אנחנו מדברים על שריר, על חיזוק של שריר, אז כדי לחזק את השריר, אז נכון, במצב ששריר מאוד חלש אחרי לידה, או אם זה גברים, אז בדרך כלל זה גם הרבה כשיש פרוסטטה מוגדלת. אז הגברים, בגלל הפרוסטטה המוגדלת, אז שוב, היא לוחצת על שרירי רצפת האגן. אז יש לנו בעיה גם אצל הגברים. עכשיו, כדי באמת לבנות כמו שצריך ונכון את השרירים, אז אחרי שאנחנו עושים או תרגילי קיגל, או אימון עם מכשיר, בין אם זה גירוי חשמלי, בין אם זה ביופידבק, אז אנחנו רוצים לתת לשריר את מה שהוא צריך על מנת להיבנות. אז הדבר הראשון, כמו בכל ספורט, צריך לתת אחרי האימון חלבון כדי לבנות את השריר. אז אנחנו עוד מעט נדבר על שיטות שאפשר גם להשתמש. אז חלבון, גם ממקור צמחי, גם ממקור של בעלי חיים, כל אחד לפי מה שהוא אוהב, אז חשוב דווקא אחרי האימון לקחת חלבון, להגביל את הקופאין, כי קופאין מעצבן במרכאות את השלפוחית, השלפוחית היא רגישה לקופאין, ויש ככל ששותים יותר קופאין, אז יש לנו נטייה לבריחת שתן יותר גדולה. אז צריך להקפיד, לא, וגם חוץ מזה, מעבר לזה שזה גם לא מבחינה בריאותית אפשר לוותר על
על המשקאות האלה מן הסתם. כדאי לעבור לארוחות קטנות, בייחוד אלה שסובלים מבריחת שתן במאמץ, אז כמו שאמרנו, במאמץ זה מצב שיש לחץ על השלפוחית ולחץ על השרירים, אז אנחנו לא רוצים להגיע למצב שהבטן מלאה ומפוצצת, ואז פתאום אנחנו מרגישים שאנחנו פחות בשליטה. אז בתקופת הטיפול, עד שזה עובר, וכמובן גם בהמשך רצוי, זה לאכול ארוחות קטנות, וכמובן בריאות, לא סוכר, לא קמח לבן, שזה כמו שאנחנו דיברנו בהרבה הרצאות לפני, שזה גורם לדלקות בגוף, לדלקות כרוניות של הגוף, שגם משפיעות על תפקוד השרירים. והדבר החשוב גם זה לשלב את הוויטמינים שדרושים לנו כדי לבנות נכון את השריר. אז קודם כל ויטמין D, שהוא חשוב לנו מאוד, אז תהיו 10 דקות, 20 דקות כל יום בשמש קצת, כדי לספוג ולייצר את הוויטמין D. הוא חשוב לייצר את האנרגיה של ה-ATP, שהכרחית מאוד לטיפול, לחיזוק ולתפקוד השרירים. אומגה 3, רבותיי, כמו בהרבה דברים אחרים, זה חומצת שומן שעוזרת לנו להפחית את הפירוק של השריר, והיא חשובה מאוד. ואנטי-אוקסידנטים, שבראש ובראשונה זה ויטמין C, שהוא עוזר לנו לייצר קולגן ואלסטין, שגם הם מצויים בתוך, לא רק באור שלנו, אלא גם בתוך השריר. הם כמובן חשובים גם לבריאות כלי דם, אבל הכלי דם האלה בסופו של דבר מביאים לנו את החמצן לשרירים, וגם מוציאים מהשרירים את החומרים, חומרי הפסולת. אז לכן חשוב שהשריר עצמו יהיה גם מוקף בכלי דם שעובדים כמו שצריך. ויטמין E הוא חשוב מאוד, ויטמיני B חשובים גם לחוזק של השריר וגם לטונוס של השריר, בעיקר ויטמין B1, B2, B6 וB7. אז חשוב להקפיד על כל הדברים האלה ביחד, על מנת ליצור מצב שבאמת מתפטרים מזה, כי נורא, נורא פשוט בסופו של דבר להתפטר, רק צריך לעשות מה שדיברנו. עכשיו, אחד הבעיות באמת של ההתבגרות, של הגיל השלישי באמת, זה שליטה על הסוגרים, ולאט לאט ככל שמתבגרים, השליטה הולכת וקטנה, אבל ביכולתנו למנוע את זה, פשוט לעשות את מה שצריך כדי לחזק, כמו שאנחנו מחזקים את שרירי הבטן בספורט, כמו שאנחנו מחזקים את התאומים, כל השרירים האחרים, אז לא להזניח את רצפת האגן, כי שרירי רצפת האגן, כמו שאמרנו בהתחלה, הם הסוד הכמוס של הגוף שלנו, ששרירי רצפת האגן הם חזקים, אז כל האיברים בבטן נמצאים במצב ובמנח הנכון שלהם, וחשוב לבריאות שלנו בהחלט. אז אני רוצה לסיים עם המלצה לחברת ג'וס פלאס, למוצרים של חברת ג'וס פלאס, שאני כל פעם אומרת שיש להם פתרון גם בריא מצד אחד וגם גאוני מהצד השני. נותנים לנו למעשה פה את שלושת הדברים שאנחנו צריכים כדי לבנות את השריר. קודם כל מצד ימין,
את השקים של החלבון. אני לא נכנסת לזה כאן, אבל השקים של החלבון האלה, להבדיל משקים של חלבון של מי גבינה שהרבה משתמשים, ספורטאים, הם הרבה יותר בריאים והרבה יותר נכונים לצריכה. אותו דבר יש אומגה בלנד, שעשוי מבלנד של מספר סוגי אומגות, כולל אומגה 3, כמו בצורתם הטבעית, ושהצליחו להפיק אותם ממיקרואצות, במקום מדגים, שבדרך כלל לוקחים מדגים, ובדגים בכל זאת יש כמה שמנסים לנקות את האומגה, בכל זאת יש סכנה של מתכות כבדות. אז יש לנו פה אומגה 3 מצוין שאפשר להשתמש בו, וכמובן אנטי-אוקסידנטי מצד שמאל, יש את סדרת שלושת הבקבוקים של הפורמולות מן הטבע של 30 ירקות ופירות, שנותנים לנו את כל מגוון הויטמינים והמינרלים שהגוף שלנו צריך, כולל המיקרונוטריאנטים שעוזרים לויטמינים לפעול. מצד השמאלי יש לנו את הפירות עם המכסה האדום, בהם במרכז, באמצע יש לנו את הירוק שזה הירקות, ומצד ימין יש לנו את הבקבוק עם המכסה הסגול שזה פירות יער, שזה מכיל הרבה סופר פוד, שזה נהדר לבריאות הכללית שלנו, וכמובן גם לחיזוק שרירים. עכשיו, כל מה שאמרתי פה לחיזוק שרירים רגילי, כאילו של שרירי שפת האגן, הוא נכון גם לחיזוק שרירים רגילים. אז קודם כל, תודה שנתתם לי את הבמה, ואני שמחה שסיפרתי לכם, ואני מקווה שהצלחתי לעזור. אני אסגור את ההקלטה ואני אענה על השאלות. אוקיי, טוב, בואו נראה אם יש שאלות. נשמח לזום על בריאות מינית, אפשר לעשות את זה גם. האם אפשר לטפל בבריחת שתן במעמד שהיא כבר קיימת? בוודאי, בוודאי, זה בדיוק מה שהסברתי, שאפשר להשתמש במכשיר שהוא יש לו תוכנית, זה צריך להיות מכשיר שעם תוכנית יהודית לטיפול בשלפוחית רגיזה, וזה מהר מאוד מסתדר, מהר מאוד. מה גורם לצניחת רחם ומה גורם לצניחת שלפוחית שתן? דיברנו על זה שהשרירים עם הזמן הולכים ונחלשים, כי זה שרירים שלא מתרגלים אותם, זה שרירים פנימיים, בדרך כלל לא מתרגלים אותם, ואז הם הולכים ונחלשים. עכשיו, הרבה פעמים אנשים מרימים לא נכון מסעות או לידות שהיו יותר קשות ורצפת האגן נזוקה, ואז יש לנו את המצבים של צניחת רחם וצניחת שלפוחית. כמה זמן צריך לתרגל ביום כאשר יש בריחת שתן? בדרך כלל 20 דקות ליום כשעושים עם מכשיר זה המומלץ. מי שעושה רק תרגילים, אז לבד לעשות תרגילים 20 דקות זה לא, זה אף פעם לא קורה, אי אפשר. אז אז פשוט לחלק את זה, צריך להיות בסך הכל במהלך היום איזה 20 דקות. אז מחלקים את זה כל פעם שנזכרים, עושים קצת תרגילים. ואם עושים את זה עם מכשיר, אז עושים בפעם אחת 20 דקות וזהו. טוב, זהו, אני רוצה, יש עוד למישהו עוד איזה שאלה? לפני שאנחנו אומרים שלום? אוקיי, אז אני שמחה שעזרתי.
ומי שרוצה את ההקלטה מוזמן להשאיר לי הודעה או לפנות למי שהביא אותו לכאן, ונשמח. אז נשתמע. יש שאלה בצ'אט. נו, אנחנו בצ'אט. מה זה השאלה? פספסתי משהו? לימור? טוב, לגבי הצניחה, לצניחת שלפוחית בדרך כלל, היא נובעת מסטרס, מאי שליטה במאמץ. אז פה צריך לחזק את השלפוחית, אז צריך, בעיקר הגירוי החשמלי הוא עוזר. עכשיו תלוי באיזה רמה של צניחה. אם זה ברמה של 1, 2, 3, אז הסיכויי הצלחה הם מאוד גבוהים. 4 זה כבר פחות, אבל אני גם מכירה כאלה שגם ב-4 הצליחו לסדר את זה. אבל בדרך כלל ב-4 כבר במצבים עושים פעולה חירוגית, ניתוח או משהו כזה. מה המכשיר שאת מדברת? אני אתן לכם, מי שרוצה שיפנה לה, אני אסביר לו. זה נקרא גירוי חשמלי, יש כמה סוגים, ורצוי להתייעץ עם מישהו שהוא מבין בזה, כדי לתת לכם את המכשיר הנכון, ואם מי שירצה, אני יכולה להפנות לייעוץ חינמי, לאיזה מכשיר מתאים, ויעזור. פשוט פה אי אפשר לפרט את כל המכשירים, אבל צריך לשמוע מה הבעיה, וגם מה נוח, ותקציב כמובן, ואז יתאימו את המכשיר הנכון. כי כמו כל דבר צריך לדעת, זה ספציפי, מה קורה עם ריחת שתן, מה אפשר לעשות, זה מגיע מגב תחתון. אם זה מגיע מגב תחתון, אז גם, שוב, פעילות גופנית היא מאוד מאוד חשובה. בדרך כלל הפוך, זה שיש לפעמים שרירי בטן שהם מאוד רפואיים, הם משפיעים על כאבים בגב התחתון. אז אם זה מהגב, הרבה פעמים צריך כן לחזק גם את שרירי הבטן. פעילות גופנית, אבל שוב, גם פה כדאי לעשות, אם לא באופן קבוע, עם מישהו שיודע מה הוא עושה, אז לפחות פעם אחת לתת תרגילים נכונים, כי פעילות גופנית צריכה להיות גם מותאמת אישית לכל אחד, לפי הרמה שלו, לפי איזה תרגילים הוא צריך, אבל אין בעיה באמת לטפל בזה. ומי שבאמת רוצה שנעזור, אז אני אשמח, רק תרשמו לי, ואני אשמח להמליץ, לעזור, מה שכל אחד ממה שהוא צריך. בסדר? אז זהו. אז שיהיה לילה טוב לכולם, ושמחתי, ונשתמע. ביי.